לך. יעמדו הגבאים בכל מקום ויברכו את העולים לתורה וישלבו בברכתם את הביטוי בזה יום הדין. בתפילת 18 בברכת המזון אנחנו נזכיר ונחזור ונזכיר, כפי שהזכרנו זה שבוע ימים, שאנחנו עדיין בזמן שמחתנו. אנחנו נמצאים עם כך ביום שאין כמוהו בימות השנה, הממזג בתוכו את היראה ואת השמחה. היום האחרון במעגל הימים הנוראים, וכמו כן גם הסיום של מעגל הרגלים, ימי השמחה וימי היראה מתמזגים זה בזה, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, אני שמחתי מתוך יראתי ויראתי מתוך שמחתי, ונוכל לקיים וגילו דרעדה ואיתו בזמנו, כפי שאין זמן בשנה הראוי לכך, העשוי לכך, כזה יום הדין בזמן שמחתנו. חג הסוכות, נאמר בסוכות תשבו שבעת ימים למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. בין כל המצוות שאנו מצווים לזכור ולהעמיד מול עינינו אירועים מן העבר, אף לא אחת משתמשת התורה כלפיה במושג ידיעה, כפי שהיא משתמשת ביחס לחג הסוכות. זכור את יום השבת לקדשו, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, זכור את אשר עשה לך עמלק, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך וצאתך ממצרים, ועוד, למען ידעו דורותיך. מה ההבדל בין זכירה לידיעה? שכולנו מרגישים שידיעה הינה ביטוי מקיף יותר, חודר יותר, מאשר זכירה. הגדרת הזכירה היא לחיות על פי, הגדרת הידיעה היא לשקוע בתוך. אדם צריך לחיות על פי זיכרון מעשה מרים ולהימנע מלדבר בשמיים. אדם צריך להיות אדם של שבת. אדם צריך לחיות על פי יציאת מצרים. אדם צריך לשקוע בסוכה. למען ידעו. סוכה זה המצווה של ידיעה. ובאמת סוכה זו המצווה היחידה שאנו נכנסים לתוך המצווה. אנו מניחים תפילין על היד. אנו לובשים ציצית על הגוף. אנו נכנסים לתוך הסוכה. כמו שאמר נפתלי מרופשיץ, עם הרפש שבמגפה. אבל ידיעה זה יותר מזה. ידיעה זה התמזגות עם הדבר. זאת ההגדרה של ידיעה. זה המושג דעת. להתמזג עם הדבר. שהדבר והשוקע בו יהיו לאחד. כאן מגיע פלא גדול. אם באמת משתמשת התורה בביטוי כל כך חזק, למה הוא מיוחד לעניין כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים? בין אם הסוכות הם ענני כבוד, ובוודאי אם הסוכות הן סוכות ממש. זה פרט חשוב, אבל כה חשוב שדווקא בו צריך לשקוע, שדווקא כלפיו משתמשת התורה במושג הכל כך מקיף כל הזה,
ידיעה. אנחנו נצטרך ללמוד את זה. סוכה כידוע איננה חייבת במזוזה. אין בזה דבר יוצא דופן לדירה שנועדה לפחות מ-30 יום, כי שום דירה שאיננה דירה לתקופה הקצרה, הארוכה מ-30 יום, חייבת במזוזה. אבל בכל זאת, סוכה אינה צריכה מזוזה. הרמב"ם בהלכות מזוזה, פרק ו', כותב בזו הלשון: חייב אדם להיזהר במזוזה, מפני שהיא חובת הכל תמיד. בכל זמן שייכנס ויצא, יפגע בייחוד השם, שמו של הקדוש ברוך, ויזכור אהבתו, ויאור משנתו ושגיאותיו. לא שגיאותיו, אלא שגיאותיו, מלשון לשגות, כלומר לשקוע, ויאור משנתו ומהיותו שקוע בהבלי הזמן. וידע שאין דבר העומד לעולם ולעולמי עולמים, אלא ידיעת צור העולם. ומיד הוא חוזר לדעתו, כל השאר יצאו מדעתם, לתשומת ליבם של הפסיכיאטרים. יש להם הרבה עבודה, אבל יש גם עצה מזוזה: לזכור שצור העולמים הוא היחיד שקיים לעד ולעולמי עולמים, וידיעתו היא היחידה שיש לה משמעות לעד ולעולמי עולמים, ויחזור לדעתו וילך בדרכי משנה. כלומר, המזוזה מעוררת מהפלי הזמן, והתוצאה של ההתעוררות הזאת היא לזכור שהקדוש ברוך הוא מעבר לזמן. הביטוי הזה, הפלי הזמן, שהמזוזה מעוררת ומזכירה לצאת ממנו, מופיע עוד פעם אחת ברמב"ם בכל כתביו, פעם מפורסמת יותר, וזאת בהלכות תשובה, פרק ג' הלכה ד'. אף על פי, אומר הרמב"ם, שתקיעת שופר בראש השנה, גזירת הכתוב, רמז יש בו. כלומר, אורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם, וחזרו בתשובה, וזכרו בוראכם. סתם תמוה ברמב"ם. מה זה אף על פי שתקיעת שופר בזירת הכתוב, רמז יש בו, כביכול שהעובדה שתקיעת שופר בזירת הכתוב מונעת שיהיה בו רמז. וכל מצווה ממצוות התורה היא כזו, שהיא גזירת הכתוב והיא רוויית רמזים. אם זו מצווה שהיא גזירת הכתוב, אין בה רמז, וכי מה בכך שתקיעת שופר בזירת הכתוב? אבל זה לשון הרמב"ם. אף על פי שתקיעת שופר בזירת הכתוב, בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש. מה הרמז? כלומר, הוא ישנים משנתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם, וחזרו בתשובה, וזכרו בוראכם. אלו השוכחים את האמת בהבלי הזמן. מזוזה ותקיעת שופר מעוררים את השוכחים בהבלי הזמן. לפיכך, צריך כל אדם שיראה עצמו כל השנה כולה כאילו חציו זכאי וחציו חייב. לכן כל העולם חציו זכאי וחציו חייב. חטא חטא אחד, הרי הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו בכף חובה וגרם לו השחטה. המצווה אחת הרי הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות, וגרם לו ולהם תשועה. קח אחריות. אתה המכריע. מעשה שלך, מעשה אחד שלך, מכריע את כל העולם כולו לזכות או חלילה לחובה.
אנחנו נמצאים בעידן של ועדות חקירה. יש ועדת חקירה ממלכתית, מיליון דולר אני מוכן לתת אם היה לי, למי שיסביר לי מה פירוש המילה ממלכתית. יש חינוך ממלכתי וחינוך ממלכתי דתי, וכמו שזה ממלכתי, כך זה חינוך. מי המלך? מי פה המלך שזה ממלכתי? אבל זה כמו שבשפה הישראלית אומרים כאילו ולא מתכוונים, אז כך גם ממלכתי זה כאילו וכן מתכוונים. ויש ועדת חקירה פרלמנטרית, ויש ועדת חקירה משפטית, ויש ועדת חקירה, אני יודע איזה. ומטרתם של כל ועדות החקירה הללו היא להשליך את האחריות מכתפי האחד אל כתפי האחר, שמשליך אותה אל כתפי השלישי והרביעי, וחוזר חלילה. המתעוררים מהבלי הזמן צריכים להקים ועדת חקירה אישית. כל אחד צריך להקים ועדת חקירה בינו לבין עצמו. הוא יעמוד שקוף מול הבורא, והוא המכריע את עצמו ואת העולם כולו, לכף זכות או לכף חובה. אגב, לא יודע אם שמו לב שענינו על הקושייה הקודמת שלנו. אף על פי שתקיעת שופר וראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו. שאלנו, ואם זה גזירת הכתוב, מה זה מפריע שיהיה בו רמז שצריך לכתוב אף על פי? עכשיו התשובה פשוטה. כך צריך לקרוא את העם. אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, יש בו רמז לכל השנה כולה. עכשיו נגיד לב, למרות שהרמז של להקים ועדת חקירה פרטית הוא לכל השנה כולה, המייסה שמעורב את זה הוא רק בראש השנה. הגזירת הכתוב הוא רק בראש השנה, ולכן אפשר לדבר על זה גם בראש השנה. כלומר, אף על פי שעכשיו לא ראש השנה, בכל אופן אפשר לדבר על זה, כי זה מתאים לכל השנה כולה. אבל אנחנו נראה שזה מתאים לחג הסוכות במיוחד השנה. כלומר, תקיעת שופר ומזוזה, שתיהן מעוררות מהבלי הזמן. אבל יש ביניהם שני הבדלים. א', תקיעת שופר מתייחסת לשוכחים את האמת בהבלי הזמן, ביטוי שלא מופיע במזוזה. ב', המתעוררים על ידי המזוזה נזכרים שהקדוש ברוך הוא מעבר לזמן, והמתעוררים על ידי השופר לוקחים אחריות. מבינים שמעשה שלהם מכריע את עצמם ואת העולם כולו לכף זכות ולכף חובה. אז בדרך כלל איך לומדים את הרמב"ם הזה? ואת החז"ל שעליו או שעליהם בנויים דברי הרמב"ם האלה? מבינים שזאת עצה טובה שאדם כך יחשוב, אבל זה לא באמת. זה לא באמת שהעולם חציו חיה וחציו זכאי. מה פתאום העולם חציו זכאי? זה לא באמת שאני חציו חיה וחציו זכאי. מה באמת אני חצי חיה? ואותי ואותי ודאי עשינו בגן עדן. הרי אפילו אם רוצו לשים אותי בגנום לא יוכלו מרוב התור שיהיה לפניי, ואפילו אם יהיו חסרים להם מועמדים, בכל אחד מאיתנו יש רשימת מומלצים עבד כרס. אלא מה? ממליצה התורה, ממליצים חז"ל, שאל תתייחס לעולם כפי שהוא, רובו חייב, כדי לא ליפול בזרועות הייאוש. ואל תתייחס לעצמך, כפי שבוודאי אתה, רובו זכאי, כדי לא להיכנס לשאננות. ותתייחס גם לעצמך וגם לעולם כולו כשקולים, ואז תהיה לך מוטיבציה לעשות מעשים טובים. הרמב״ם בוודאי לא לומד. שהרי הרמב״ם באותו פרק, פרק ג' מיוחד תשובה על החבט, כותב את המילים הבאות שהם כמים קרים על נפש היפה, לשמוע אותם בזה יום הדין. שימו לב מה אומר הרמב״ם. אדם שעוונותיו מרובים מזכויותיו, מיד הוא מת ברשעו. וכן מדינה שעוונותיה מרובים, מיד היא עובדת. וכן כל העולם כולו, אם היו עוונותיהם מרובים מזכויותיהם, מיד הם נשחטים. והרמב"ם מביא ראיות ופסוקים. והרמב"ם חולק על הרמב"ם במקום, אבל הרמב"ם נשאר הרמב"ם. אתה מתעורר בבוקר, אתה
אתה צובט את עצמך לוודא שאתה באמת ער, לא רוב עבירות, לא רוב חובה, אחרת לא היית מתעורר. אתה מסתכל דרך החלון, אתה רואה העיר עדיין קיימת, לא רוב עבירות. אתה מסתכל ורואה שהעולם קיים, שמש ירח וכוכבים, לא רוב עבירות. הרמב"ם מיד מרגיש שאנשים ירימו גבה ויגידו, היי תכן, סן פרנסיסקו, לא רוצה להגיד תל אביב. אומר הרמב"ם, ושיקול זה אינו לפי מניין הזכויות והחובות, אלא לפי גודלה, ואין שוקלים אלא בדעתו של כן דעות. והוא היודע איך הורחים הזכויות נגד החובות, נגד העבירות. כלומר, שהרמב"ם בהלכה ד' כותב שאדם צריך לראות את העולם ואת עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב, באמת כך. וממילא מעשה שלך באמת מכריע את העולם כולו לכף זכות ולכף חובה. אדם צריך להיכנס לאחריות. מכיוון שהכניסה לאחריות כוללת יציאה מהבלי הזמן, עלינו להקדיש כמה רגעים בזה יום הדין לדעת מה הם אותם הבלי הזמן שאנחנו צריכים לצאת מתוכם. כידוע, העבירה החמורה ביותר בתורה זו עבודה זרה. זו העבירה היחידה בתורה שיש בה דין של יהרג ואל יעבור בגלל עוצם חומרת העבירה. גם רציחה היא יהרג ואל יעבור. אבל הגמרא אומרת שזה לא בגלל עוצם חומרת העבירה, אלא בגלל סברה. מה ראית שדמך אדום יותר מדמו של ההוא? ואם אתה תהרוג את ההוא, אז יהרג יהודי ואתה עשית מעשה. לעומת זאת, אם אתה תהרג, יהרג יהודי, ואתה לא עשית מעשה, ולכן זה עדיף. ומזה לומד רב חיים הראשון על הרמב״ם, שאם מאיימים על אדם שישליחו אותו על תינוק, או שיהרגו אותו, יהרוג ואל יהרג, כי כאן הוא לא יעשה מעשה. ומי אומר לך שדמו של ההוא גברא יותר סמוך מדמך? בגילוי עריות נלמד מרציחה, ממילא לא יכול להיות יותר חמור ממנה. מה נשאר? שהעבירה היחידה שהדין בה יהרג ואל יעבור בגלל חומרת העבירה זה עבודה זרה. מהי עבודה זרה? שאדם מכפיף עצמו למושל מלבד הקדוש ברוך הוא, החוצץ בינו לבין הקדוש ברוך הוא. מבחינה זאת כל עבירה היא מעין עבודה זרה מבחינה מסוימת. כשאדם מכפיף עצמו לתאווה, כשאדם אינו ממלא רצון האלוקים בגלל אינטרס כלשהו שנראה לו ברגע זה חשוב דיו לחצוץ בינו לבין האלוקים, כך שהעבודה הזרה זאת עבירה מקפת כולה. ובכל זאת עובדי העבודה הזרה נקראו עקום. לא עקום עם קוף, למרות שגם זה יכול היה להיות הגיוני, אלא עקום עם קף. עובדי כוכבים ומזלות. מדוע? משום שהכוכבים והמזלות הם היחידים שניתנה להם ממשלה ולמשול ביום ובלילה. מהי ממשלתם של הכוכבים במזלות? יחד עם זה שעובדי עבודה הזרה נקראים עובדי כוכבים ומזלות, הם גם מכונים עבדי הזמן, כמו למשל בשירו של רבי יהודה הלוי, עבדי הזמן, אומר יהל, עבדי עבדים הם, עבד השם הוא לבדו חופשי, לכן ברצות אברי חלקם, חלקי השם אמרה נפשי. והכוכבים והמזלות
הם הם מחוללי הזמן. מה כל כך דבקו עובדי העבודה הזרה בזמן? עובדי העבודה הזרה ששמפתם הייתה לנתק את העולם מן הקדוש ברוך הוא, אהבו מאוד את הרעיון של מחזוריות, שדברים חוזרים על עצמם בצורה קבועה, וממילא זה לא משנה מה תעשה, זה לא משנה כיצד תתנהג, העולם סובב והולך, כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא, הכל אותו דבר, הכל חוזר על עצמו, סובב, סובב והולך. ואתה תעשה מה שאתה רוצה. אם הפילוסופיה הזאת הייתה מצרים, מצרים אהבה את המחזוריות. המחזוריות מתבטאת בעיקר בשני תחומים. שמש, ירח וכוכבים מצד אחד, מים מצד שני. יש את המחזוריות של הזמן ויש את מחזור המים. למצרים היה את מחזור המים. הנילוס עולה ומשקה בזמנים קבועים. והם יכולים לשקוע לפי דעתם התואה בממצאת שערי פנות. לוט הולך עם אברהם. אברהם מסביר לו שאם הוא רוצה שפע ברכה והצלחה, הוא צריך להיות עם פניו כלפי האלוקים, עם יד על הדופק, ולבדוק את התנהגותו המוסרית. ולוט רוצה להצליח, אז הוא הולך עם אברהם. הוא עומד בניסיונות יחד עם אברהם עד שהוא מגיע למצרים. ובצאתה ממצרים אומר אברהם ללוט, ייפרד נא מעליי. הוא זורק אותו מהישיבה, לוט אפילו לא הולך לוועדת הרבנים, הוא הולך ישר לסדור. וישא לוט את עיניו וירא את כיכר הירדן כולה משקה לפני שחט אלוקים את סדום ואת עמורה, כגן השם כארץ מצרים. מה כל כך קסם לו במצרים? לוט כשהולך עם אברהם יודע שאדם צריך להיות קשור לקדוש ברוך הוא, להתנהג בהתאם. והנה הוא מגיע למצרים, זכוכים במיטותיהם בתוך ממתת שערי טומאה, רגועים לגמרי, והנילוס עולה ומשקה בזמנים קבועים. יש מחזוריות קבועה של מים, של שפע, ברכה והצלחה, ולוט משתוקק בחיים מסוג זה. אז שר הלוט מעל פניו של לוט. הוא הגיע לסדום, לא אכפת לו שאנשי סדום רעים וחטאים להשם עוד, כי סדום היא כארץ מצרים, ובארץ מצרים יכולים להתנהג כמו שצווה, כמו שרוצים. ואלה שהמצרים שנו את העברים, העברים הרי היום נימולים, ותואבה למצרים המילה. למה? כי המילה שוברת את מחזוריות הזמן, היא שוברת את הטבע, שוברת את השבע, מגיעה אל השמונה, אל המעבר לטבע. את זה המצרים לא יכולו לזכור. כשבני ישראל יצאו ממצרים, הדבר הראשון היה צריך לשבור את הבלי הזמן, את המחזוריות של הזמן. ולכן המצווה הראשונה שנצטוו הייתה קידוש החודש. מחזור הירח נשלט על ידי בידים. מחזור הירח נפרץ. החודש הזה לכן ראש חודש. באותה פרשה עצמה הם מצטווים על קורבן פסח. ודם הפסח לוקחים ושמים על המשקוף. וזה הביטוי הראשון להשגחה פרטית על עם ישראל, כי פסח השם על בתי בני ישראל ולוקחו את מצרים ואת בתי בני ישראל. ההבחנה בין בכורי מצרים לבכורי בני ישראל. המזוזה היא החצצה בין המחזוריות של הזמן לבין ההשתלטות עליה ופריצתה. הרמב"ן כותב בפרשת בו שהמזוזה היא זכר ליציאת מצרים. ובמזוזה אין שום רמז ליציאת מצרים. אמרתי זה פעם לפני קהל, כמה אדם אחד אמר, לא נכון, במזוזה כתוב יציאת מצרים. אמרתי לו, תכנס פרס את המזוזה שלי, נזר תקנה טובה וישרה. תפילין יש,
קדש, והיה כביחה, אבל בשמה והיה עם שמוע, הפרשיות שם חוזר, אין רמז ליציאת מצרים. אז איך הרמב"ן אומר שהמזוזה מזכירה את יציאת מצרים? פשוט, עצם המזוזה. אדם עובר דרך הדלת, רואה על המזוזה את ייחוד השם, ונזכר שפה היה אדם שחצץ בין בתי בני ישראל לבתי מצרים, בנגוף השם את מצרים, השגחה פרטית במרכז שלטון תומעת המחזוריות הקבועה. המזוזה אם כך מוציאה מהבלי הזמן, מאירה את השוקעים בהבלי הזמן, במחזוריות של הזמן, מחזוריות הירח. מה אדם נזכר? שהקדוש ברוך הוא מעבר לזמן. איך נזכרים בזה? יש רעיון נפלא של ראש המשבר. תרשו לי ללכת קצת לפסח, הרי אנחנו סוגרים את כל המעגלים היום. בליל הסדר אומרים, כהלך מענייה, דיאכלו הבעתנה בערה למצרים. מצהירים שהמצה היא זכר לשיעבוד, ואת הלחם הזה אכלו במצרים, כמו שאומרים המפרשים, שהמצרים לא נתנו להם זמן, שהעיסה תתפח, וילצו אותם להשליך אותה הישר לתנור, וכך ירצו להם מצות. אחרי שעה, שעה וחצי, מגיעים בליל הסדר, למצה זו שאנו אוכלים על שום מה, אנשים שלא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ. ומצהירים שהמצה היא זכר לחירות. מה קרה? שאתה כל שחק וכבר שכח. תחילת הסדר אמרת שזה זכר לחירות. מה פתאום אתה אומר שזה זכר לחירות? אומר אנשים השלב, דבר שלא שמתי ללב. מה פה שדבר לא הספיק בציקם להחמיץ? הקדוש ברוך הוא לא אמר להם, תמהרו לאפות את העיסה ולצאת ממצרים. הם יצאו במשארותם צרורות על שכמם, והם הלכו במדבר עם בצק על הכתף 3 ימים. רק מסכות אבא חיה צריך כדי להחזיק מעמד. אתם יודעים איך שזה היה מחמיץ? היה כל הזמן של העולם שזה יחמיץ. זה התופח היה מגיע עד הירח. 3 ימים בחום המדבר, עם בצק על הכתפיים, תנסו, לא בפסח. אז מה לא להספיק בצקם להחמיץ? אומר של המשפט, המצב היא זכר לעבדות. תחילת הסדר היא זכר לעבדות מצרים, והמשך הסדר היא זכר לעבדות השם. בתחילת הסדר היא זכר לעבדות מצרים, המצות במצרים לא החמיצו, כי המצרים לא נתנו להם זמן. ובצאתם ממצרים הם לא החמיצו, כי הקדוש ברוך הוא מעבר לזמן. הוא אמר להם, תראו כמה שאתם רוצים במדבר, אני אראה לכם שהעיסה לא תחמיץ. כאילו לא עבר עליה הזמן. באמת לא עבר עליה הזמן. ולכן כשאדם עובר על יד המזוזה, הוא נזכר, הוא יוצא מהבלי הזמן, ממחזוריות הירח, ונזכר שהקדוש ברוך הוא מעבר לזמן. המזוזה אם כך שוברת את המעגל, את מעגל הזמן הראשון, את מחזוריות הירח. צריך עכשיו לשבור את מחזוריות השמש. מחזוריות השמש היא הרבה יותר קשוחה, כי הרי שמש ידע מבואו, ירח לא ידע מבואו, פעמים בא בארוכה, פעמים בא בקצרה, השמש הרבה יותר קבועה. כמו שראש חודש ניסן ראש חודשים שובר את מחזוריות החודש, כך ראש חודש תשרי, ראש השנים, שובר את מחזוריות השנה. מחלוקת רב לזר רבי יושב מתי נברא עולם, רב לזר אומר בתשרי נברא עולם, רבי יושב אומר בניסן נברא עולם, ואילו ואילו דברי האלוקים חיים אומר התוספות, אלא שבתשרי אתה במחשבה נברא את העולם, וניסן נברא עולם בפועל, וזה כל כך מתאים שרבי אליעזר, מתלמידי בית שמאי, ידבר על הזמן שעלתה במחשבה נברא את העולם, שהרי כשעלתה במחשבה נברא את העולם, עלתה במחשבה נברא את העולם במידת הדין. וכל כך מתאים שיום ראש השנה שבמחשבה ייקבע ליום הדין, ורב אליעזר מתלמידי בית שמאי שמידתה מידת הדין ושל העתיד לבוא, שבסוף המעשה יהיה מה שהיה במחשבה תחילה, ותחילה עלתה במחשבה לקרוא אותה למידת הדין. יהיה זה שידבר על ראש השנה שבמחשבה, רבי יהושע מתלמידי בית הלל, בלשון ישוע, שועה, מדבר על חודש ניסן, זמן של רחמים.
בחודש ניסן מוריי ורבותיי נולד העם. בחודש ניסן המזוזה מלמדת אותנו על ההשגחה פרטית על העם. בחודש תשרי נולד האדם. בחודש תשרי נולד היחיד. בחודש ניסן נולד היחד. בחודש תשרי כשנולד היחיד, בית דין הוא זה שאומר מתי ראש חודש תשרי, פורצים את מחזור השמש, והדבר נעשה בתקיעת שופר. נפיחה וקרן. הנפיחה מזכירה את המהיפך באפיו ונשמת חיים, קשר שאין דומה לו בין האדם לאלוקים, קשר אישי ופרטי, כי בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, אחד, אחד, כל אחד עומד לבדו מול האלוקים, ההפך לחלוטין ממסקנת המצרים אודות מחזוריות הזמן, שאדם יכול לעשות מה שהוא רוצה ואין השגחה פרטית. אם בניסן למדו השגחה פרטית על עם ישראל, בתשרי לומדים השגחה פרטית על אדם מישראל. מצד שני, השופר של איל שמזכיר את עקדת יצחק. מה כתוב בעקדת יצחק? ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואנחנו נלכד כה ונשתחו. מה כתוב? למה לא כתוב אנחנו? כמו שאומר, שבו לכם פה. למה כתוב אני והנער? משום שבעקדת יצחק לא היה אנחנו. הנה דומה עקדת אברהם את יצחק לעקדת יצחק את עצמו. כל אחד עמד לבד מול האלוקים. כל אחד עמד שקוף לבד והתקשר בדרכו שלו. אברהם באהבה, יצחק ביראה, אני ואברהם ויצחק ביחד יצרו את המיזוג של אני שמחתי מתוך ירדי וירדי מתוך שמחתי, את הרגיל וברעדה. שברו את מחסום הזמן של השמש על ידי היחיד העומד מול האלוקים בדין. זמן מתן תורה, מצד אחד חזר השופר, ומצד שני חזר דם, כמו בפסח במצרים, דם הברית אשר בהגנות בפרשת משפטים. כי בחג השבועות היחיד והיחד נפגשו, כל עם ישראל כאיש אחד בלב אחד. כל עם ישראל כמו במצרים, איש אחד בלב אחד כמו בראש השנה. חג השבועות ממש באמצע הדרך בין מצרים לראש השנה, היחיד והיחד נפגשים, כל השופר מצד אחד, הדם, כמו במזוזות והגנות. מצד שני, ועדיין מוריי ורבותיי צריכים לשבור את הקשה שבמחזורים. מחזור השבוע. מדוע מחזור השבוע הוא הקשה שבמחזורים? כי מחזור היום, החודש והשנה, קשור לטבע. הטבע הוא לא דבר קבוע. יהושע בן נון עוצר את הטבע, עוצר את השמש ואת הירח, וכולם יודעים שצדיק מושל ביראת אלוקים. בני תורה היושבים ולומדים בליל שבועות ועושים לילות כימים, שוברים את מחסום היום. אין יום, לילה כיום יאיר. מחזור הירח. הירח יכול להחליט פעם ללכת לעשות ביקור חולים אצל כוכב אנדרומדה, לשתות כוס קפה מיד, אין מחזור ירח. זה תלוי בטבע, הטבע זה לא דבר קבוע. מחזור היחיד שלא תלוי בטבע זה מחזור השבוע. זה בדעת בני אדם. מי ישבור אותו? מי ישבור את מחזור השבוע? מי יוציא אותנו מהבלי הזמן של השבוע? לכן מוריי ורבותיי, כל שבוע אנחנו מנסים. יום שני, יום שלישי, יום רביעי, מתכוננים לשבת. מתכונים לפרוץ, מנסים, חמישי, שישי, אולי השבוע נצליח. שבת, סעודת אברהם, סעודת יצחק, סעודת יעקב, אהבה דרעבים, תוספת שבת אפילו, נופלים ביום ראשון. נשים עוד פעם. אז בגולן צריך יום שלם לנוח ולהתאושש. שבת שני של גלויות. בארץ הקודש מתחילים ישר יום ראשון עוד פעם. יום שני, יום שלישי, יום רביעי, שוב נופלים ביום ראשון.
עוד פעם ועוד פעם, לא מצליח לסבור את מחסום השבע. שלוש פעמים בשנה מצליחים. חג השבועות, חג הסוכות וחג החנוכה. שניים מדאורייתא, אחד מדרבנן, ושלושתם קשורים לתורה, מה שדיבר כל כך הרבה הרב ראם לפניי. חג השבועות זה היום השמיני של השבוע השביעי, יום מתן תורה, שוברים את השבע. שמחת תורה, שבועות זה זמן מתן תורה, שמחת תורה זה זמן גמרה של תורה, שוברים את השבע, מגיעים לשמונה, כמו ברית מילה בשמונה. חג החנוכה, תורה שבעל פה, תורת החכמים, בשמונה. שמן הצף על פני המים, שוברים את מחזוריות המים. כדי לשבור את המחזוריות, צריך לעשות את כל הכוחות כולם. לפני כמה שבועות, חללית הייתה צריכה לצאת מחוץ לכוח המשיכה של כדור הארץ, והייתה בעיה קצת במזג האוויר, דחו את השילוח. כי קודם כל צריך שלא יהיו הפעות חיצוניות. אז לקראת שבועות, קודם כל מנקים את כל החמץ בפסח. אחר כך, שבע שבועות, כל יום מתקנים מה שפגמו בספירה אחרת, עושים את כל הכוחות, וכשלא נהגו כבוד זה בזה, בימים הקריטיים הללו, הגיעה מגפה כל כך נורא. הגיע חג הסוכות, יש לנו פחות זמן, שבעה ימים, אבל אנחנו אחרי ניקיון גדול, ניקיון של עשרת ימי תשובה, של חודש אלול, של ראש השנה ביום כיפור, אסור ומרע כבר עשינו. עכשיו צריך לסור את כל הכוחות כולם, לשבור את המחזריות של השבוע. אז קודם כל, סוכה. כל ישראל יכולים לשבת בסוכה אחת, אמרו אבותינו. כל ישראל כולם בסוכה אחת. לא שמענו את זה על שום מצווה. למרות שיש גם מצוות נוספות שאפשר לומר על זה. כל ישראל יכולים לשמוע משופר אחד. מי יש רק בעל תוקיה שיודע לתקוע טוב בשופר ולהשמיע את זה לכולם, ליסוי לחומה. אבל רק בסוכה זה נאמר, כי זה העניין של סוכה, לסוף את כולם אל תוך הסוכה. ובתוך הסוכה נוחים ארבעת המינים, כנגד כל איברי הגוף, כנגד כל סוגי הצמחים, כנגד כל סוגי עם ישראל, עם טעם, בלי טעם, עם ריח, בלי ריח, עם טעם ועם ריח, בלי טעם ובלי ריח, עם תורה, עם מצוות, בלי זה ובלי זה חלילה, או זה, גם זה וגם זה, כולם ביחד. את הטוב שבורות העולם גם מביאים. יש מקום מיוחד לבעלי תשובה בשמחת בית השואבה. שואבים מים! הרי אמרנו שזה המחזוריות של מצרים, מחזוריות של מים. מחזור המים זה אחד המחזורים הגדולים בעולם. יש פה דבר מאוד מעניין. כשיורד גשם בסוכות, לפי דעת הרמב"ם זה רק ביום הראשון, בשנים אחרים אומרים שזה גם בשאר הימים. אדם מרגיש כאילו הגיש כוסס לרבו, ורבו שופך לו את הכוס בפניו. דווקא מים. כי בזמן שצריך לפרוץ את המחזוריות... אגב, שכחתי לומר נקודה קודם, נשלים אותה עכשיו. הדגשנו שני הבדלים בין הבלי הזמן של מזוזה להבלי הזמן של תקיעת שופר. שבתקיעת שופר כתוב, אלה השוכחים את האמת בהבלי הזמן. אמרנו שבמזוזה מדברים על היחד. כי עד שופר על היחיד. כמובן, רבנו יונה אומר שאצלנו חמורה יותר הונאה מאשר גזילה, כי האמת היא מיסודי הנפש. מה נמצא ביסוד הנפש? נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. היחיד העומד מול האלוקים. זה בתקיעת שופר. לא בפסח, לא במזוזה. המסקנה משבירת הבלי הזמן של מזוזה היא לראות שהקדוש הוא מעבר לזמן והסברנו. בראש השנה נטילת אחריות. כל יחיד ויחיד צריך לראות את עצמו כמכריע. בראש השנה זה זמן ששוברים את מחזוריות הזמן ברמת היחיד, כפי שהסברנו. ואז מגיע סוכות. כולם ביחד. כמו שאמרנו קודם על שבועות, כל היחידים מתאחדים ביחד. היחיד והיחד מתאחדים לשבור את מחסום השבע. לשבור את מחסום השבוע, את מחזוריות השבוע. יהודים שומרים את מחזור המים, הגויים את השמש מצד אחד. כתוב שכשהגויים יקבלו את מצוות סוכה, הקדוש ברוך הוא מגדיר להם חמה כבתקופת תמוז. למה לנו מים ולהם חמה?
למה היהודים מדברים תמיד כמי שרבו שופך לו את הכוס בפניו, ואצל הגויים מדברים על חמה בתקופת עמוס? משום שהגויים הם עובדי כוכבים ומזלות, הם שייכים לחמה, יהודי שייך למשהו אחר. מסוך המים, מצוות המים, ואיך כתוב לזכריה פרק י"ג, הגויים שלא יבואו לחג הסוכות, לא עליהם יהיה הגשם, ואם משפחת מצרים לא תבוא, זאת תהיה המגפה. למה דווקא מצרים? כי הם השיטה. שמנו את כל הכוחות כולם, הגענו אל הסוכה, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות ישבתי בני ישראל. זה לא איזשהו פרט. האם יש ביטוי להשגחה פרטית על עם ישראל, על כל יחיד ויחיד מעם ישראל, יותר מאשר ההליכה במדבר, שמצד אחד מבטאת את הקשר מעם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא? כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. ומצד שני הקשר מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשהקדוש ברוך הוא מושיב אותם מצד אחד בסוכות ממש, בסוכות זה שתי דפנות וטפח, במקומות שצריך לבנות מבצרים ולהגן עליהם מנחש, שרף והקרב, שלא לדבר על האויבים האנושיים או התת-אנושיים שבדרך. האם יש ביטוי להשגחה פרטית? הייתי משתמש בביטוי שרבי יצחק קוטנר היה אוהב להשתמש בו, בטעם התחתון כמו הסוכות ממש, ובטעם העליון כמו הענני כבוד. שאלו למה דווקא כאן אומרים למען ידעו דורותיכם, והתשובה היא, א', זה לא פרט, סוכות זה החג של ההשגחה הפרטית הפורצת את מחסום הזמן, המוציאה את האדם מעבלי הזמן. אבל למעלה מזה, אמרנו למען ידעו, זה לשקוע בתוך ולהתמזג עם. זה בדיוק העניין של סוכה, סוכה ברוח הקודש, שמחת בית השואבה, ששם היו שואבים רוח הקודש, קודש בריחו ישראל בחג הסוכות, והורית בשמחת תורה חדם. יש פה התקשרות שאין דומה לה, שלא נשאר מאומה לאורה מהבלי הזמן. כשגמרתי להגיד דברים, אפס קצה מאלו לאחד המקומות, הרים זה שארגן את הקבוצה את היד ואמר, הכל בסדר, מה יוצא לנו מהדברים האלו? זה הרעיונות. הנה הרב ירין אמן דיבר לפניי, המעט שהספקתי לשמוע כשהגעתי מאוחר, דברים כדורבנות. למייסה, מה יוצא למייסה ממה שאנחנו אמרנו? איך לא חוזרים לצאת מדעתנו, אם נשתמש בביטוי של הרמב״ם, וישתמש בדברים האלה? שתי נקודות מרמב״ם, שתי נקודות. א', ראינו כיצד האדם צריך ליטול אחריות. ונטילת האחריות מורכבת, א', מהעובדה שיש מקום לשנות ולהשפיע, אין מחזוריות קבועה שלא ניתנת להבקעה, ושהאדם, אתה ואני, בכל ילד יהודי, בכל אדם, בכל גיל, בכל מצב, בכל נקודה. היהודי בחברון בישיבה, לפני שנים, כשעוד למדנו בגאולה, היהודי ישיש שקראו לו רב מויש, הוא היה מניצולי תרפת, זוג בלי ילדים, ערירים, והוא כל ימיו היה בישיבה. הוא היה מפורסם בשני דברים, הוא כל הזמן אמר אומן על הברכות ברכות השחר שאמרו לו הבחורים מעלות השחר ועד שקיעת החמה אמרו אצלנו ברכות השחר, והוא שילם את החשמל בישיבה, חשבון החשמל.
קבוע, חשבון החשמל הוא שילם. מכיוון שהוא שילם את חשבון החשמל, אז כל יום שישי היה בא לסדר את החשמל וארון החשמל לשבת. וארון החשמל היה בבית המדרש בצד, במקום שבו היינו תולים את המילים. יום שישי אחד, הגיע בחור, הגיע קצת מוקדם, לתלות את המיל שלו, להיכנס להגיש להם מכה וחתרום, למרות משהו, ומוצא את מוישה שילדי נמוך, והיה לו שום ספסל שם, והספסל הוא היה עולה כדי לסדר את החשמל. מצא אותו את מוישה שוכב על הרצפה. הוא אומר, מוישה, מה קרה? ניבל. מוישה פותח את העיניים, הוא אומר לו, חביש, בחיפה, חביש, אין שכבו, צידי בשביל מה זה? עוד אומר לו, מה בו? זוג מיל, פרופינך. הוא אומר, אני נפלתי. ואני פקחתי את העיניים, ואני לא יודע איפה אני, אם אני בעולם הזה, או אני כבר בעולם הבא. הוא אומר, תגיד לי, איפה אני? אז הוא אמר לו, לאכזבתו הרבה שהוא עוד בעולם הזה. אז הוא קם לבך והמשיך הלאה. אנחנו יכולים לבנות לעצמנו עולם הבא בתוך העולם הזה. העולם הזה זה מחזוריות. פריצת המחזוריות, אם נשתמש בביטוי של מהר"ל, זה החדרת הסדר העליון אל תוך הסדר התחתון. זה תורה. אלה הם מצוות. אלה הם חיי רוח. אם זה יוצאים מן הימים הנוראים המעורבבים בימי השמחה. הימים הנוראים העמידו אותנו מול פני השם. ימי השמחה נתנו בידינו את הכלים שנצליח באמת לצאת משם. עם מלוא חופניים נחוץ, צריך רק להתכופף ולקחת. ולכן אנחנו מסלימים את הימים הללו עם שמחת גמרה והתחלתה של תורה. הנה הבאר הגדול. הנה המעיין שממנו אנחנו נוכל לשאוב את הכלים ואת הכוחות, להשפיע, להכריע, להשליט את היהודי שבנו על כל אותם כוחות שמנסים למשוך אותנו אל תוך המעגל הזה שממנו לא רוצים לצאת. ראתי יצר הרע, יצר הרע בנוי במחזורות חזרה, מלך זקן וכסיל. מלך זקן, שנים שנים מסתובב סביב אותו עיגול, אותו מעגל, אין חדש תחת השמש, מעלה מן השמש יש חדש. בראתי לו תורת תבלין, אומר רמח"ל, מי ברא את היצר הרע? הקדוש ברוך הוא. הוא אומר שהתרופה היחידה ליצר הרע זה תורה. אז אם אתה רואה בן אדם מסתובב ברחוב, לא לומד תורה, והוא טוען שהוא לא שטוף יצרים, אז הוא שהוא שקרן או שהוא חולה. אדם נורמלי, בלי תורה, חיה מסוכנת. לפני שנים הגיעו לבקר אותנו אחים של אמא שלי מכל העולם בנתניה, ועלו לקברי אבות בבית העלמין בנתניה. שקעה חמה והם לא חזרו. אמא שלי הזמין לנו להיות נסוע לראות מה איתם. אני הייתי ילד בן 8-9, אמרת, אמא את לא פוחדת? כבר לילה. אמרת, ממה? אבל בדברות, נשמות, וזה. הייתי, אז היא צחקה, אמרה לי תשמע. אני הייתי במשך 5 ימים על הרכבת, בקרון, עם עוד 120 אנשים. שבסוף ה5 ימים, 70% מהם היו גוויות. אחר מכן, במשך שנה, הייתי יותר בין גוויות של מתים ובין אנשים חיים. ולמדתי שאנשים מתים לא מסוכנים. הם לא עושים שום דבר. רק אנשים חיים הם מסוכנים. רק אנשים חיים כשהם בלי תורה מסוכנים. בראתי את שררה, בראתי לא תורה תורה. פריצת מחזור הזמן, מים, שמש, ירח, לצאת מן המים ממימיה של תואר, לעלות למעלה מן השמש, לדעת כי בסוכות הושבנו, הושיב הקדוש ברוך הוא, הושבתי את בני ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, והוציא אותם מארץ מצרים, לשקוע בתוך הים של האורות הללו, ולצאת בדימוס, כמו שאומרים חז"ל, מן הדין מחוזקים שבעתיים, לחורף, מלא עשייה, מלא התכוננות ומלא פריצות של מחזוריות הזמן.